אז תגיד לי, מה הסידור של הבית עכשיו? תעשה לי פה איזה סיור לראות אם אני סוחרת או לא? אני לא מבין כל כך. אני מבינה, פה נראה שיש איזשהו מטבח. פה יש את החדר אוכל, כן. חדר אוכל, והמזרנים שם זה לפוליטיקאים בשמש? זהו, אני לא הבנתי. אוקיי. אז פה יש סוג של חדר אוכל, שם זה כבר חדר שינה, סלון, יענו שזה כבר בפרייבט. זה כן, זה הפרטי. יש אורחים ויש אורחים מן החוץ, מה שנקרא. לגמרי. אני לא מבין למה הוצאנו את המיטה מהסלון, את המיטה מה... אם זה פינת ישיבה או סלון או חדר שינה, אז אני לא יודע למה הוצאנו. עכשיו, מי הם האורחים מן החוץ או מי הם האורחים מהפנים? האורחים מן הפנים נראה לי זה כל מי שרוצה לבוא. והאורחים מן החוץ? פוליטיקאים, אנשים שיש להם עמדה וכוח ורוצים להצטרף או להתנגד למאבק הזה. ואז הם בעצם יושבים בסלון פה ויש משהו יותר מסודר וגם התקשורת שמה ולא חופרת לך בתוך האוהל. זהו, התקשורת לדעתי, אם באים חברי כנסת ופוליטיקאים צריך לדבר איתם אחד על אחד בלי תקשורת, זאת דעתי. וצריך להגיע איתם להסכמות ולהבנות ולהסכמים וחוזים או לא, כאילו איזה שהם דברים ברורים וקונקרטיים. והתקשורת אחרי זה, לא יודע, הדיון הזה לא צריך להיות עם התקשורת כשפוליטיקאים מגיע, לדעתי.